לאף אחד בעולם. זאת אומרת, מה אני חושבת? את מקור הכוח. מבינה להיות אלוהים. את הראשונה, ואת תגידי, מה אני רוצה? אני רוצה להיות קיימת או לא רוצה להיות קיימת? אני רוצה את החיים האלה או לא רוצה אותם? בלי קשר לאחרים. בלי שום השפעה של הסביבה. עכשיו, ומהצד הזה, זה לא נותן, הסביבה לא עוזרת. אלא מה? עכשיו אני אגיד לך עוד פעם היפוך, שלא עוד היפוך. יש סביבה שמחנכת אותך לא להיות מושפעת מהסביבה. את מבינה? יש סביבה. תסתכלי, בוא נתחיל מהתחלה. יש סביבה חיובית, נגיד, בקבלה, שמחים, מגדיל את הסטטיסטיקה שתשמחים. אם תתחיל במקום של עצובים, מגדיל את ההסתברות שתהיה עצובה. עכשיו, בסוף התהליך, את אמורה להיות אינדיבידואל. מה אני חושב, כאילו, תבין, זה נקודת אמת, שמה אני בתוך תוכי, בתוך תוכי, בתוך תוכי, מה אני חושב בלי שום קשר לאף אחד בעולם. זאת אומרת, שגם אם כולם יגידו משהו, את חושבת מה האמת שלך. עכשיו, זה לא אומר שצריכה לחשוב אחרת. זה אומר שצריכה להיות בטוחה מתוכך. אוקיי? אבל עכשיו אני אוסיף עוד דבר. יש סביבה שהיא תומכת בך, שהיא מקפצה יותר טובה לשלב שבו תלכי לבד בדרך. מה זאת אומרת? יש שני סוגים של סביבה. יש סביבה שמקדשת את רעיון הסביבה. ואומרת לך, בלי הסביבה לא תוכל להתקדם. ואם אתה תצא מהסביבה, לא תצליח. ואם אתה לא תבוא לזה ולזה, לא תצליח. ואם זה וזה, אתה לא תצליח, ואתה חייב מורה, ואתה חייב רב, ואתה חייב להקשיב למישהו אחר, ואתה לא יכול לתקשר ישירות עם אלוהים, צריך מתווך, כל הסיפור. זה סביבה שהיא טובה לקרב אותך לתהליך, אבל היא גם שמה לך זיקים, תקשיבי, סביבה, אבל רק הסביבה. אבל יש סביבה כזאת לדוגמה, שגם אני מעודד אותך לבוא וכו' וכו' וכו', אבל אני גם מעודד אותך להיות אינדיבידואל. מבינה? אני מעודד אותך לבדוק אותי, מעודד אותך להטיל ספק, אני לא אומר לך אף פעם, לא תבואי... לא, אני אומר, אם תתאמצי מספיק בכוחות עצמך, אני רק עוזר לך להתאמץ. עכשיו, זאת הסביבה האופטימלית, שזה גם סביבה תומכת, וזה גם סביבה שתומכת בך בסופו של דבר להשתחרר מהסביבה. מה את מבינה? אז נו, אז מי... כן, מה את רוצה להגיד? לא, מה הבנת? מה הבנת? אני חושב הבנתי שבעצם יש כמה סוגים של סביבות. הסביבה המדוברת שהיא שאלה עליה זה בעצם סביבה שמקדשת את רעיון הסביבה. לא, היא שאלה סביבה באופן כללי. היא שאלה סביבה באופן כללי. במקרה קודם היא סיפרה על סביבה אחרת. אוקיי, אז מה שאתה אומר שבעצם סביבה בעצם יכולה לתמוך באדם כשלב בתהליך, כשבעצם הכיוון הוא שאדם בסופו של דבר יהיה ייחודי ויבין את עצמו. אינדיבידואל. אינדיבידואל. לא דווקא ייחודי, אל תהיה ייחודי. לא צריכה להיות ייחודית. את צריכה להיות אינדיבידואלית, עצמאית. אוקיי. אוקיי. לא, כי את לא בסופו של תהליך, את לא אמורה להיות ייחודית. נכון. מי אמר שאת צריכה להיות ייחודית? לא, אבל זה לא הנושא אם היא צריכה להיות ייחודית או לא. זה מה שאני בא לומר. אוקיי, אינדיבידואל. נו. ואז בעצם הסביבה יכולה לקדם לאיזשהו כיוון. אם הסביבה היא בעצם סביבה שהיא סביבה שמדברת על כמה טוב וכל האנרגיות שהן חיוביות, אז זה יכול לקדם את האדם באמת להרגיש את הצד הזה. ואם הסביבה היא שלילית, אז אכן האדם יהיה... אבל בסופו של דבר, אדם צריך להבין שאם הוא בסביבה שתומכת ברעיון הטוב והכל, יש גם את הצד השני. שבעצם הוא צריך להכיל גם את הצד השני. הוא צריך להיות בכוח, שגם ישימו אותו על האש, עם בקניבלים, הוא גם יהיה אותו. בסופו של דבר הוא צריך להתחבר לכוח מתוכו, לא להיות תלוי בסביבה. ועכשיו, אז מה זה סביבה? ובואו יחס... ואי אפשר. לא, אבל... זה שאלה אחרת, אבל זה שאלה אחרת. רגע, אבל קודם כל, ואיזה סביבה? אבל מה אחר כך הוספתי עוד דבר? אוקיי, ואז סביבה כמו פה בעצם זו סביבה שבעצם... לא, לא דווקא כמו פה. כמו פה, בסדר, אבל הרעיון, מה הרעיון? הרעיון הוא שבעצם להתחבר למימד הזה בתוכך. נאמרתי, יש שני סוגי סביבה. אוקיי, סביבה שבעצם עוזרת לך להיות ברעיון של הטוב, טוב לי, אני מאושר, מאושר. ועוד סביבה שאומרת שיש גם רע, גם כשהכי רע לך, אתה צריך להכיל את הרע הזה. זה נחמד מה שאת אומרת. זה נכון, אבל אמרתי משהו אחר, נכון? את אומרת משהו נחמד, אבל אמרתי משהו אחר. לא דיברתי מה הסביבה אומרת. אמרתי, האם הסביבה מקדשת את הערך של הסביבה? אוקיי. יש סביבה שאומרת לך, בלי הסביבה... תבין? זה שונה. על זה דיברתי. כי גם סביבה שתגיד לך, תאהב את הרע, אבל רק כשאתה בסביבה. זה סביבה
רק עם הכוחות, רק עם המקובלים, רק עם וידאו. לא אומרים לך אוף, גוזל. כן, אם את נדה התפתחות שלך. מה? מה זה אינדיבידואל? זאת האמת. מה זה אינדיבידואל? זה מעניין. אני אסביר לך, עכשיו אני אספר לכם עוד משהו. בעיקרון, זה תלוי, בעיקרון סביבה, אם נבנית סביב מישהו, משהו, נכון? כן. יש משהו, מישהו, עכשיו. משהו, מישהו, לא משנה, מישהו, שלושה אנשים, לא משנה. אם אין שום דבר, אין מה שיש מסביב. נכון, נכון. זה שלך במיד ישראל. זה תמיד מתגבה, זה תמיד. לא, אנחנו לא דורים. איפה יש לך סביבה? שאלה כמה אתה נכנס פנימה. כמה אתה מזדהה, לא משנה, אני מדבר על משהו אחר. עכשיו אני אומר, תלוי, זה שעומד בראש הסביבה, עד כמה הוא תלוי בסביבה. אם הוא תלוי בסביבה, אז הוא לא ירצה שתלכי עם הסביבה. אז הוא יגיד לך, תקשיב, את רוצה טוב, תהיה בסביבה שלי. ולמה? כי כשיש יותר אנשים בסביבה שלו, זה גורם לו להרגיש יותר טוב. אבל יש מישהו שהוא טוב לו בסביבה של עצמו, גם אם הוא לבד. נגיד אלוהים, הוא לבד וטוב לו עם עצמו. נכון, הוא לא מחזר כל כך אחרי אנשים. זה אינדיבידואל שלו. כן. אם היה טוב לו את עצמו, אז למה הוא ברא? הוא ברא, הוא רחיק. הוא דחף לו, רחיק לך, לך, לך. לך, עוף ממני. רגע, רגע, אני מנסה להגיד, השאלה, מה מניע את הסביבה עצמה? אם הסביבה עצמה היא סוג של תיבת נוח, שאליו בורחים, ובפרט שמי שעומד בראש הסביבה, מפיק תועלת כזו או אחרת מהסביבה, שזה בסדר גמור, השאלה היא עד כמה הוא תלוי בתועלת שהסביבה נותנת לו. עכשיו, זה בסדר שהוא יפיק תועלת מהסביבה, כי זה הסביבת המחיה שלו. השאלה עד כמה הוא תלוי בזה. עכשיו, אם אותו אחד שעומד בראש הפירמידה, הוא תלוי בסביבה, אז הוא יגיד לך, תקשיב, אתה חייב ללמוד אצלי, תלמד אצלו, הוא יבנה היררכיה, יגיד לך, תקשיב, אלה מקובלים, אלה מקובלים קדמונים, אלה יותר אותנטיים, אלה פחות אותנטיים, וכו' וכו'. כשאת מרכז הכוח הוא בעיקר ישמור אצל עצמו, והוא תמיד ידאג שאת תהיה קצת נמוכה יותר. אוקיי? אבל יש סביבה, נגיד, כמו פול דוגמה, שמבחינתי, גם הלבד זה טוב. זה לא, אני לא באמת, זה, כאילו, זה גם משנה וגם לא משנה. מבינה, זה גם וגם. עכשיו, במקום הזה, אני לא בתחרות איתך. עד רבה שיש שניים כמוני, אין. אין לי בזה שום בעיה. לפינה מה אני אומר, כאילו, זה לא, אני לא צריך אותך מתחתיי. אני לא מטפס עלייך לשום מקום. עד, אם תהיה כמוני, עד רבה, נמצא כבר מה לעשות. מבינה מה אני אומר? לא, אני אומר. כן. אבל זה תלוי בהתפתחות של האדם, בסביבה שהוא נמצא בה. גם נכון. יכול להיות סביבה רעה, והיא מאוד טובה, כי הוא מתפתח דרכה. תלוי בהגדרה מה זה רע בכלל, אם קיים... מה הדבר הראשון שאמרתי לה? שזה תמיד תלוי עם לאיפה רוצים להגיע. זה הדבר הראשון שאמרתי לה, תלוי איפה רוצים להגיע. כל מצב שימצא האדם, זה המקום שהוא צריך להיות בו, ממנו הוא צריך להתפתח. כי זה סוג התפתחות מסוימת, אז הוא נמצא כרגע פה. כן, אבל אם זה ככה... אגב, זה נכון, זה נכון. זה נכון, זה נכון. הנה, מה יש לך, מה אתה לא מבין? אני רואה שזה נכון. אנחנו מנסים לזרום מזה, לא מנסים לתקוף את זה. מבין, מבין את ההיפוכים, ההיפוכים ידועים. ידועים? ידועים, לא שמעת, לא שמעת את המשפט, אפשר קלטת את האמונות. לא, איזה נכון. תקשיב, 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 לא משנה. היא שאלה בעיקרון לגבי זה, בוא נלך לשורה התחתונה. כל דבר שמקדם אותך הוא בעייתי. למה? יש דבר שלא מקדם אותך? לא, כל דבר בעולם הוא שגם דבר שנועד לקדם אותך הוא בעייתי, אם הוא גורם לך לאחז בו. זה הסיפור. עכשיו, אם זה מקדם אותך, אבל אומר לך רק איתי, כאילו, ואם את עם עצמך זה פחות טוב, אז זה אומנם קידם אותך, אבל זה כמו, נגיד, נותנים לך כסף, אבל רק בתוך הכלא. כאילו, את רוצה מזון, כנסי לכלא, נסגור את הדלת, שם איתה לך אוכל. תצאי, תשארי רעבה. אבל יש מקום שנותן לך אוכל, ואומר לך, הנה, עכשיו תהי לבד, תפטרי את זה. את לא צריכה, כאילו, אם הבנת את הרעיון, אין לך תלות. התלות היא לא משתמרת. עכשיו, הקונספט היהודי... נכון, ככל שאתה תדע את הרעיון, ככה משתחרר אותה בעצם. נכון, נכון. עכשיו, הקונספט היהודי, הקונספט היהודי הוא תלות. למה הוא תלות? כי זה הולך היררכיה ברורה. יש אלוהים, אחריו יש משה, נביאים, יהושע וכו' וכו'. יש פירמידה, ואתה נמצא בתחתית הפירמידה, ואנחנו חמורים ומלאכים. וכולי וכולי וכולי. ככה כתוב. לא יודע, זה היררכיה ברורה ואסור. ואפילו נגיד שאתה רב גדול, נגיד הרב עובדיה יוסף, נגיד, אסור לו לחלוק על רב שהיה כמה דורות לפניו. זאת אומרת, לא משנה, גם אם הרב עובדיה יוסף ימצא פסוק בתורה שאומר משהו מסוים, לבדוק בכל הספרים משהו מסוים, אסור לך להגיד הפוך ממישהו שחי כמה דורות לפניו. אין לך זכות ערעור.
יש לך שאלה, הוא צודק, אתה טועה, עכשיו תבדוק למה הוא צודק. עכשיו, זה בין לך. יש בזה לך, זה בין לך. לא משנה, אבל אני אומר, זה כאילו משמרים, כאילו אומרים, רק משה הוא דיבר עם אלוהים. עכשיו אתה, יש לך שאלות, תפנה למשה, אם משה לא חי, תפנה לשליחים. זהו, ברור, מקומך בשרשרת ברור. אבל אין ביהדות, לדוגמה, אין את הגישה הישירה לאלוהים, ויש את הגישה לאלוהים, תתפלל לאלוהים, תדבר עם אלוהים, אבל תזכור שזה הכל בכפוף לתקנון. הכל בכפוף ל-13 עיקרים, הכל בכפוף לחוקי משה. אבל אין, הגיע איזה מישהו מיוחד. לא אומרים לך, תבדוק, אתה דבר עם אלוהים, ואם לא תבדוק, ותבדוק מה הוא רוצה שאתה תעשה. אולי אני מתנהגת לך כלפי חוץ, אבל בפנימיות שלי לא. לא, את תעשי מה שאת רוצה. אני אומרת, תשמע, את תעשי מה שאת רוצה, אנחנו לא מדברים מה את רוצה. ממש פה גם אני חושב שהיא היררכיה מחויבת. השאלה איפה היא שמה אותך בהיררכיה? היא שמה אותי. אז מבינה, תקשיבי, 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 יש